טוב, התחלתי את הבוקר בהוד השרון. עכשיו שקצת ברחנו מהעומס והתנועה של גוש דן, קצת התקדמנו דרומה, אפשר להתחיל לדבר על הנושא שרציתי לדבר בסרטון הזה, וזה כמובן הרויאל אנפילד עם הליון. סרטון שהרבה אנשים ביקשו ממני לעשות, והרבה זמן רציתי לעשות אותו. לקח לי זמן להחליט על מה אני בעצם רוצה לדבר, כי יש לי הרבה מה להגיד על האופנוע. אני בעלים שלו מעל שנה, ועשיתי עליו מעל 20,000 קילומטר, בכביש, בשטח, מהחרמון ועד אילת, בכל סוגי השטח, בכל סוגי הכביש, ואני חושב שבאמת יש לי הרבה ניסיון והרבה מה להגיד על האופנוע. האופנוע הזה מתאים בעצם. אני חושב שהאופנוע מתאים לאנשים שיודעים שזה מה שהם רוצים. זאת אומרת, או שיש להם איזושהי זיקה למותג, או שהם מאוד אוהבים את איך שהאופנוע נראה, או שהם יודעים שזה סגנון הרכיבה שמתאים להם ומתאים לאופנוע. נכון שהוא חלש, אבל השאלה היא מה זה אומר בשבילנו. אם זה אומר שזה הופך את האופנוע ללא שמיש, אם זה אומר שזה הופך את האופנוע לפחות כיף, ליותר כיף. מבחינת יכולות בשטח, אני חושב שמי שמתכנן לנסוע שבילים לבנים, דרכים קלות, שטח עד בינוני, אין שום בעיה. האופנוע לוקח את זה בקלות רבה מבחינת כוח, מבחינת כוח, מבחינת בולמים, מבחינת תנוחת עמידה על האופנוע. מכל הבחינות האלה אין שום בעיה. אפשר לעשות עם האופנוע הזה המון בשטח. אני הוכחתי את זה בסרטונים הקודמים שעשיתי, הרבה אנשים הוכיחו את זה לפניי. התחברתי לחבורה של רוכבי שטח שרוכבים על כלים מ-KTM 500 ל-KTM 690, ל-DRZ, ל-WR 250, כל מיני כלים שהם הרבה יותר קלים, הרבה יותר מותאמי שטח, ואלה החברים שלי, אלה האנשים שאני רוכב איתם. עד כה אני עומד בקצב שלהם, אני מצליח לנסוע איתם בדיונות ובדשדש ובעליות וירידות וסלעים ומה לא, והאופנוע סוחב. אבל אני חוזר מהטיולים האלה באמת עם פגיעות באופנוע לרוב, ואני לא חושב שזה בגלל שהאופנוע לא אמין או לא חזק, זה פשוט בגלל שאני לוקח אותו באמת למקומות מאוד קיצוניים שהוא לא יודע אם הוא לא אמור להיות בו בהם, אבל להיות בהם על בסיס יומיומי או בסיס שבועי, ומתחיל לקחת את המשיר. אז בעצם הנקודה שלי היא שההימליין הוא פלטפורמה מצוינת ללמוד על עצמך כרוכב. אני חושב שהוא מצוין כאופנוע ראשון כי מרכז הכובד שלו מאוד נמוך, המנוע שלו סלחן בצורה הכי גבוהה שיש, אבל עדיין אפשר מאוד ליהנות איתו. אני אמנם אחרי שנה, קצת מעל שנה, החלטתי שאני רוצה להתקדם לכלי מוטה שטח, אבל אני חושב שזה אופנוע שיכול להיות לכל החיים בלי שום בעיה, ואני יודע בוודאות שאם לא הייתי יורד איתו לשטח אגרסיבי כמו שעשיתי, לא היו לי תקלות כמו שהיו לי, שהן גם לא מאוד רציניות, אבל בכל זאת יש בלאי בגלל אופן הרכיבה שלי.